עכשיו את כבוד הרב אליעזר איקרא, דיין בבית הדין הרבני על ידון ערעורים, והדוד של עדי, ומורה ברכיו. שככה מתחבים בפרשת השבוע. כתוב בפרשת בעלותך, משה אומר לחובה ולאוריין המדיינים, הוא אומר לו, בוא, תבוא איתנו. נוסעים אל המקום אשר אמר השם, אותו אתן לכם. ולא, אני חוזר הביתה. אומר לו משה, אל תעזוב אותנו, כי על כן ידעת חנותנו במדבר, והיית לנו לעיניים. כן, יתרו, הוא היה מדייני, הוא היה חותן משה, הוא היה נטע זר, אבל מעניין, משה רבינו לא תחל לבוא איתנו, אתה לנו לעיניים. ומה זה לעיניים? יש פרשת משפטים. אלה המשפטים אשר תשים לפניהם. עוד פרשה קודם, יש פרשה שנקראת יתרו. יש פרשת בלק, אין כמעט פרשות על שם של מישהו. יתרו, יתרו קיבל פרשה. ומה קורה עם יתרו? משה רבינו, אנחנו צריכים לזכור שאנחנו מדברים לפני 3,335 שנה בדיוק. 3,335 שנה, זה מתן תורה. העם היהודי סופר את השנים, יודע אותה, אין עם כזה בעולם. 3,335 שנה. ואז משה רבינו מקבל את התורה. ולמחרת, משה יושב, והעם עומד מהבוקר עד הערב. אומר לו, לא טוב הדבר שאתה עושה. נבות תיבול, גם אתה, גם העם הזה. כי קבל ממך הדבר, לא תוכל לעשות אותו לבדך. אומר לו, כן, משה רבינו, אין מה לעשות. כל העם בא למשפט. אומר לו, אתה תחזה בוועדה למינוי שופטים. אומר לו כך, אנשי חיל יראי הקים, אנשי אמת שונאי בצע. זה המתאימים להיות שופטים. קח אותם, תעשה שרי עשרות. תחשבו מה זה, שרי עשרות זה כלום, זה מעט מאוד. שרי 50, שרי מאות, שרי אלפים. ואז הוא אומר לו, ושפטו את העם בכל עת, את הדבר הקשה הביאו נל משה, ואת הדבר הקטון ישפטו הם. אומר לו, תשמע, אי אפשר, המערכת תקרוס. רק קיבלנו את התורה, אנחנו אומרים, זה העם שלנו. העם שלנו אוהב ללכת למשפטים, הוא אוהב של עם כזה, הרבה משפטים. אומר לו, תשמע, צריך לפזר. דיברו על דין פרוטה כדין מאה, זה נכון. כי דין פרוטה לפעמים יכול להיות משפט מאוד קשה. לפעמים דין מאה יכול להיות משפט מאוד קל. זה לא קשור לסכומים. אבל הוא אומר, תשמע, תתחיל, תפזר את זה. שם פה אפרת, אני חושב, אנשים שלומדים משפטים, עורכי דין, תפזר, תגיד, תעשו, אפילו בהתנדבות או בסכומים יותר פשוטים. לא הכל צריך להגיע למשה רבנו. לא הכל צריך להגיע. ההצעה הזאת הוא כבר הציע אותה לפני 3,535 שנים. זאת אומרת, כנראה העם שלנו לא השתנה, וגם מאז הוא אהב להידון. לא יודע, הם עשו יחסית לאומות העולם כמה באים לדון בעם היהודי יושב בציון. אבל כשמדברים על יתרו קודם למשפטים. זאת אומרת, סדר הדין נכתב לפני המשפט. זאת אומרת, באמת, בסופו של דבר, סדר הדין, ואנחנו מכירים את זה, את העומסים, את הצליחה של עורכי הדין לפעמים ממעיסים, מעריכים, עורכי הדין באים בטענות אל השופטים,
לפעמים זה תיק, כותב לך עורך דין, אתה מרגיש שאולי עורך דין מקבל לפי קילו, מקבל לפי קילו, אז הוא צריך לכתוב לנו, ואנחנו צריכים לקרוא את זה. לפעמים בית הדין, במשפט העליון שלהם בעתור, זה ממש פחות, צריכים לקרוא יותר. ככה, מקבלים חומר על חומר על חומר, ובוודאי שזה בסופו של דבר, זה מעיק, אז אולי הלכו לצד השני בתקנות, או רגע, תעשו רק כך וכך וכך, אבל צריכים לדעת שהתקנה הזאת טיפה פינג פונג בשני הצדדים. אז זה דבר חשוב, הדבר באמת שסדר הדין המקוצר, סדר הדין זה ודאי דבר שהוא חשוב. ואני רוצה לסיים בשתי ברכות. ברכה אחת מאוד מעניינת, שוב אנחנו נמצאים במדינה משפטית מאוד גדולה במדינה שלנו. ואז אני רוצה לומר באמת, פרשת אלו המשפטים. פרשת אלו המשפטים אשר תשים לפני אלו החוקים. בספר דברים יש, שופטים ושוטרים תיתן לך בחול שעריך. זה פרשת מינוי השופטים. ואז כתוב דבר מעניין שהגמרא בסנהדרין אומרת. שוטרים ושופטים תיתן לך בחול שעריך, לשבטיך. חז"ל אומרים לשבטיך, מלמד שמעמידים שופטים ושוטרים לכל שבט ושבט. כן? זאת אומרת, ואומר תניא, רבן שמעון גמליאל אומר, לשבטיך ושפטו מלמד שמצווה אל השבט ודין את שבטו. זאת אומרת, זה שיש פיזור בין השבטים, זה דבר שהוא באמת נותן, שוב, 3,334 שנים, אתה תשמע, תפזר, תגוון, ונותן המון להרגשת הנידון שהוא דן מי שמבין אותו, מי שחש אותו. אגב, בפרשה הזאת, משה רבנו ממנה 70 איש. אנחנו 12 שבטים, יוצא 72. אז היה 2 שישאיר אותם בצד, את דן ומידן שמתנהלים במחנה. אבל שוב, משה רבנו, מכל שבט, לוקח 6. יש שבטים שיותר מומחים במשפט, יששכר, הם השופטים של עם ישראל, יש שבטים שיותר, פחות, אבל לוקח 6 מכל שבט. הלקיחה הזאת, בסופו של דבר, אם דיברנו קודם על סדר הדין ועל הטלת העונשים, אז גם הדבר הזה של הפיזור הוא דבר חשוב ללמוד מתורתנו הקדושה. ודבר אחרון שאני רוצה לסיים בברכה. רבנו בחיי כותב על פרשת אלה שופטים ושוטרים, הוא כותב ככה: מידת השלום ניתנה לאהרון, ועימה זכה להיות לו החיים והשלום, וזכה לכהונת עולם וישם לך שלום. הלמדת שהשלום קיום העולם, כשם שהשלום קיום העולם, כן המשפט קיום השלום, שאלמלא המשפט היו בריאות, זוכרים, חומסים, הורגים זה את זה, ולעולם מתקיים. על ידי המשפט הוא מתקיים, שכן דרשו חז"ל, השלושה דברים העולם עומד, על הדין ועל האמת ועל השלום, שנאמר אמת ומשפט שלום, שפטו בשעריכם. כפי שהשופטים מעמידים השלום על כל העולם כולו, כל העולם כולו תלוי עליו. אז בעזרת השם שיזכה שמערכת המשפט תרבה שלום בעולם ובכל עמנו, ותזכו אתם לעשות שלום. תודה רבה והרבה הצלחה, אדי, אנחנו גאים בך. אנחנו בחופליים, זה מגיעים באדי. ותודה רבה לכם, וערב טוב.